פותחת ארון, יושבת בסלון, עם ערק ולימון. יו, שפיצו, מכניס בי. דפקתי כמה פוזות אבל זאתי רק משוויצה. זרקתי כמה פוזות זה נתקע לי פה בשפיצה. ים של כסף עם גינה וכמה ילדים וילדות, גם איתם יש עניינים, יו. הבית שלה נראה כמו שפיץ מהסרטים, היא נראית כמו זונה מהקרים. אמיתי שהיא הכי יפה בכל העיר, מאמי על הכסף ואין שום החזרים. כמו מאוהב הוא נכנס לי בשקט, מתחממת מתחממת, כמו מאוהב הוא נכנס לי בשקט. שפיצה כמו זהב, שפיצה כמו כסף, לוחשת לי שפיצה, נכנסת עם השפיצה, כמו שפיצה רק ארוך יותר וגם גדול יותר שפיצה, כמו דזיין בונה לה איזה שפיצה. מישהו דפק פה ויזה כי הוא רצה לקנות לו שפיצה. בשפיצריה הוא נכנס כמו שור, שפיצה מהפנט כמו איזה במבי שנותן להור. אז נכנסתי עם השפיצה, גנבתי את הכסף וברחתי עם השפיצה. המשטרה רודפת אחרי כל הרוחות, מי גנב את הפיצה ועוד אקסטרה פטריות? מתחממת מתחממת, כמו מאוהב הוא נכנס לי בשקט.